there's the eyes. Relax. Let the head השני, מכבי יפו, מכבי קביליו יפו, וכאן מעורב. פעם היינו קוראים לזה קרב, קרב הנקודות, וגם מנצח וגם זה שמפניך מחסים, כאילו הרפחת פעמיים. Really enjoy this feeling.
אחד הדברים, אנחנו מרגישים את זה כל הזמן, זה הנשמה שיש בקבוצה הזאת. גם ראינו את הנשמה הזו על המגרש, את המלחמה של כולם, את האנרגיות ביציע. חצר שיחים, רוצים להגיד תודה לשחקנים, תודה לקהל, תודה לאוהדים, תודה ליפו, אוהב אתכם.